דאעש קטן עליהם. מה שאני ראיתי, דאעש דאעש הם רק ילדים של ההורים שנמצאים בעזה. מה שאני ראיתי בשני היממות האחרונות, את הגופות, את השריפות, את החנק, את הקשירות, לא יכול לתאר לך כמה גופות שרופים וכמה התעללויות וכמה אנשים רופי ראש בעיניים שלי ראיתי. ילדים מקוסחים מכל הכיוונים, ברמות עזוב אותך כל החבר'ה שם שרקדו, שהיה שם אירוע שם מטורף בשטח שם עם כל הבחורים והבחורות. אני קיבלתי שק קטן שאומרים לי זה ילד, אני עושה להם נשמות, זה לא ילד, זה בחורה בפנים. זה ילד, תראה את השק הקטן. פתחתי להם, הראיתי להם אוזניים גדולות, נעליים גדולות, פשוט כולה מפורקת לחתיכות. זוועות עולם, זה כבר הגיע אלינו, שהם כבר התנפחו, צלם אנוש, איבדו כל צלם אנוש. לבוא להורות להורים, זה הילד שלך, אני לא מאחל לאף אחד. אני הייתי שם עם כל השוטרים והראו את המצב ואמרו, לא שייך להורות להורים את כל מה שקורה שם. זוועות, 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 וזה לא נגמר, ומגיעים עוד מסעיות, ואתה... הצוות שם, כל הצוות שהיה שם שוטרים, אנשים, שוטרות הולכות ומקיות וחוזרות חזרה לעבודה. היה שם זוועות שלעולם לא היה דבר כזה, ואין שום דעת ושום דבר שיכול להגיע למצב הזה, שאפשר להסביר לו מה היה שם. עד שלא ראיתי בעיניים לא האמנתי. אני יודע דבר אחד, שאין קט כזה, אין צורה של בן אדם שיכול. אני הכנסתי ערבים בתוך מכולות, אני ראיתי את הערבים. זה לא חיה טרף, חיה יודעת מה היא עושה, זה לא חיה, זה משהו שלא כתוב בשום מקום. אין דת, אין אמונה, אין כלום מה שהם עשו להם. וזה עצוב, אני כאילו, אתה יודע, אני מנסה לשכוח מזה וזה, אני מנסה כאילו להיות בן אדם חזק, אני הייתי כאילו בין החבורה הכי חזק שם, אבל זה לא. לבוא להוציא נערות, להוציא אנשים ערומות, קשורות, שרופות, אי אפשר לתאר את זה. קיצור, לך תדע היום בלילה איפה אני אהיה שם עוד פעם. יש שם איזה 70 ילדים חתוכים, יש שם זוועות, שנעבור את זה בקיצור.